Ça va? Orot, Kouf, Raf, Gimel, Dibour, Hanose, chez la Perek, Maase, Yetzira. מי הם מעשי היצירה שמדובר כאן? מצוות. מצוות יוצרות מציאות רוחנית, ומתוך כך גם גשמית. בין שאנחנו לא מבינים את זה, כי באמת זה רזי תורה, בין שאנחנו קצת מבינים את זה על ידי ציורי שכל המתהלכים עם החיים. כלומר, טעמי מצוות שהם טעימים, כלשון טעם. וזה קשור לענייננו, תחיית האומה. תחיית האומה היא מעשה יצירה. היינו המפוזר בגויים, והנה, בניין הארץ, קיבוץ גלויות, מהפכות עצומות, התעוררות הלאומיות הישראלית, יותר מאוחר אחרי הרב קוק, הקמת המדינה, הקמת הצבא וכו'. ולכן לכאורה אפשר להשאיר בצד את המצוות שהם דברים של העבר, געגועים אל העבר, מסורת של העבר, אולי היה צריך בגלות כדי לא להתבולל, אבל עכשיו אנחנו עסוקים פה ביצירה, אפשר להשתחרר מאלו. לא נכון. הם מעשה יצירה. מעשה יצירה של כל הדורות של עם ישראל, ומעשה יצירה של דור התחייה. מרחוק אנו רואים את כנסת ישראל מאותרת בכל הדרה. מה פירוש הביטוי כנסת ישראל? פנים האומה, נשמת האומה. כמו שלפרט יש נשמה, לאומה יש נשמה. הנשמה של הפרט היא ניצוץ של נשמת האומה. היא באמת פרטית. היא ניצוץ של אש גדולה. כנסת ישראל מתגלה בעם ישראל. כמו שהנשמה של כל אחד מתגלה בחיים שלו. בגוף שלו, בחיים. אז נשמת האומה, כנסת ישראל, מתגלה בעם ישראל. כנסת ישראל זה כינוס, כנסת, כל הכוחות הרוחניים הגנוזים באומה. עם ישראל עובר מצבים, עליות, ירידות,
אבל כנסת ישראל היא לנצח. אנחנו אוהבים את כנסת ישראל, ומתוך כך אנחנו אוהבים את עם ישראל. אבל בגלות, כנסת ישראל התגלתה בדלות. אבל אנחנו מאמינים, יודעים, שהיא תחזור לכל הדרה. מרחוק אנו רואים את כנסת ישראל מאותרת בכל הדרה. בעתיד, עם ישראל יהיה בשיא המדרגה. מתי העתיד הזה? כמובן איננו יודעים. אין לנו נביאים, וגם הנביאים לא ידעו הכל, אלא רק מה שהשם אמר להם. אבל רואים מרחוק, מרחוק, כנסת ישראל מאותרת, מכוסה, מתגלה, מקושטת, בכל הדרה. ממלכת כהנים, וגוי קדוש, וכולו. כמו שאנו חולמים עליה. בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. מה שיש עכשיו הוא גדול, ואנחנו חולמים ויותר גדול. ואין ארוך. יש חלומות שווא, החלומות שווא ידברו, החלומות אינם מעלים ואינם מורידים, ויש גם חלומות אמת. ושוב השם שיבת ציון, היינו כחולמים, וזה חלום אמת. והנה רואים שעכשיו החלום האמת הזה מתקיים. התחיל להתקיים. אז אותו דבר הוא ימשיך להתקיים. ומצפים לראותה. כמו שאנחנו מצפים שכנסת ישראל תהיה. אף על פי שכרגע היא עדיין בשפל, בזמן הרב קוק ודאי, ובימינו המצב מאוד מאוד השתפר, אבל עדיין יש בעיות רוחניות קשות מאוד, וגם מדיניות וצבאיות וכלכליות וחברתיות. אנחנו יודעים, אבל אנחנו מצפים לראות. זו לא ציפייה מעורפלת של הזיות, זה דבר מוחלט, הציפייה. זה דבר אחד, מה שאנחנו מצפים. בית, ואנחנו רואים עכשיו לא מה שמצפים אלא מה שרואים. אנו רואים שהיא צועדת בגאונה לרשום יפה את קלסטרה כדי שתהיה שלמה וכל כוחותיה בעבור עצמה וממילא גם כן בעבור כל. אנחנו רואים שזה התחיל. הרכבת יצאה לדרך. הדרך ארוכה, אבל אנחנו בדרך הנכונה. אנחנו רואים
שכנסת ישראל צועדת, מתקדמת, בגאונה, בגאון הפנימי שלה, בכוח הנשמתי האדיר שלה. לקראת אותו עתיד, לרשום יפה, להצביע בצורה נכונה את קלסטרה, כלומר את דמותה האמיתית. גם אז, גם היום, היו מיואשים. זה מאמר שנכתב בשנת תרעד, לפני 107 שנים. ובאמת, בארץ ישראל ובעולם, עם ישראל לא היה מבריק. קיבוץ גלויות, דל, דל מאוד. ויישוב הארץ גם דל. הרב שמואל מוליבר, באיגרת אחת כותב, בין העניינים המעשיים, צריך כסף, צריך לארגן, הוא אומר, סללו, יש עכשיו בארץ. לא זוכר מה הוא אומר. 20 יישובים חדשים, וכולם יחד 1,500 אנשים. אתם לא רואים שזה גאולה? וימינו, איפה שאני גר יש יותר מכל זה. הוא אומר, סללו כביש לירושלים, ואפשר על הכביש הזה לנסוע עם עגלה עם שני סוסים במקביל. זה היה מאוד דל. אפשר היה להתייחס לזה כטוב, מצווה, להתיישב בארץ, דבר טוב, דבר נפלא, אבל זה לא יצאנו לדרך. אבל הרב קוק הוא ראה. הרב קוק רואה, הרואה, הראייה, אורות. הוא ראה שזה לא איזה מצווה כשלעצמה חשובה וטובה, אלא זה ראשית הגאולה. הוא ראה, וראה נכון. אף על פי שהרבה פעמים היו התעוררויות של שיבת ציון ובניין הארץ, וזה טוב מאוד, אבל לא יצא מזה גאולה. אולי הכין מרחוק, אבל עכשיו אנחנו רואים, על אף כל החסרונות של עם ישראל, כמו שכתוב, וראה הכהן את הנגע ותיהר את הנגע. וזה היה לפני יותר מ-100 שנה. קל וחומר היום, שברוך השם, יש מצב גדול של קיבוץ גלויות, ויש
בניין הארץ אדיר, יש מדינה ויש צבא, יש מאות אלפי תלמידי ישיבות ועוד ועוד. אנחנו כבר לא בראשית הדרך, אנחנו כבר באמצע הדרך. אף על פי שגם היום יש עדיין מיואשים ומפקפקים. הם שמחים שיש מדינה, אבל לא רואים בזה קשר לגאולה. יש לאומים דתיים, הם לאומיים מאוד, ארץ ישראל וכולו, מצווה לחטא לצבא, אבל לא רואים במה שקורה עכשיו גאולה. שלא לדבר על חרדים, שלא רואים בזה התחלת לגאולה. יש חרדים שמאוד מאוד מתנגדים, כמו הרבי מסטמר שרואה בזה מעשה שטן. יש חרדים שמאוד מאוד שמחים, כי בזכות המדינה הזאת יש תורה, ויש קשת ביניים מאוד מאוד רחבה של חרדים. אבל הם לא מוצאים מן הפה את המילה תחיית האומה. גאולת האומה. אלא זה נס גדול וכו' וכו'. אבל הרב קוק הוא ראה שהיא צועדת, ובאמת מאז המשיכה לצעוד ולצעוד, ועל אף כל הבעיות שיש היום, לא להתייאש, נצא מכל זה. מתי נצא? איננו יודעים. איך נצא? אנחנו כן יודעים. איך? בדיוק למדנו את זה אתמול באורות התשובה, על ידי ריבוי לימוד אמונה באומה. ככה נתרפא. זה התרופה. זה האספירין העליון האלוקי. אנחנו יודעים. כדי שתהיה שלמה בכל כוחותיה. אתה יכול לקרוא לזה שלמה בכל כוחותיה. אתה יכול לקרוא לזה כנסת ישראל מותרת בכל הדרה. אתה יכול לקרוא לזה לרשום יבד קלסטרה. אותו דבר במילים שונות. בעבור עצמה, וממילא גם כן בעבור הכל. כלומר, השאיפה שלנו, באמונה המוחלטת שלנו, היא לא רק עילוי האומה הישראלית, אלא עילוי כל המין האנושי. שנאמר ומעלה הארץ דת את השם, כמים לים וחסים. והלכו גויים לאורך. ורוממות כל המין האנושי. וכל המין האנושי יהיה מאותר בכל הדרו, כפי שחולמים, וירשום יפה את קלסטרו, וישלם בכל כוחותיו, המין האנושי. אני לא מדבר כרגע על עילוי בעלי חיים לעתיד לבוא. מילה אנושית. איך יעשה העילוי הזה של כל המין האנושי? איננו יודעים. עם ישראל אנחנו יודעים. המין האנושי אנחנו יודעים. עם ישראל אמרנו, ללמד אמונה. המין האנושי אתה רוצה ללמד אמונה? לא עומד על הפרק. אולי בעתיד, אני לא יודע. כרגע איננו יודעים לחלק להם חוברות דקות על שבע מצוות בני נוער. תחלק. אנחנו לא רואים איך זה יעשה מהפכה. איננו יודעים. אנחנו רק יודעים דבר אחד,
בעבור עצמה, וממילא גם כן בעבור הכל. כשעם ישראל יתרובר, בשלבים מסוימים, כל המין האנושי יימשך אחריו. כמו שכתוב, והלכו גויים לאורך. וכמו שכתוב, והיית אור לגויים. אבל כדי להיות אור לגויים, צריך להיות בעצמו אור. צריך להיות אור לעצמו. מה שנקרא ממלכת כהנים וגוי קדוש. כשאנחנו נהיה ממלכת כהנים וגוי קדוש, זה יקרין על כל המין האנושי. גם זה לא יהיה מיד, וגם זה לא כולם יסכימו, וגם נגד זה הרבה יילחמו, והמשיח יצטרך להילחם מלחמות עצומות, אדירות, כפי שהרמב"ם מביא, מלכות מלכים פרק י"ד, והוא יכבוש את כל כדור הארץ, ומשלום מיד, מים עד ים, מן הים עד הים, הוא ימשול על הכל. אין לנו מושג איך זה יהיה. פעם ביום העצמאות, אנשים רקדו למטה פה ברחוב, אחד אומר לי, תגזור שהמשיח יבוא היום, מתוך התלהבות. טוב, הוא עושה לי חבוד גדול. אמרתי לו, בשביל מה אתה צריך משיח? הוא אמר לי, כדי שיהיה שלום. אמרתי לו, כשיבוא המשיח יתחילו המלחמות. עכשיו זה רק קצת. הוא אומר, כן? אז תגזור שלא יבוא משיח היום. ובסוף, לא בא משיח. פה אתם רואים את הכוח העצום שלי. זה מה שיש עכשיו, מלחמות. זה רק חימום הקנה. הרי בעולם יש מלחמות. בלי סוף הורגים אחד את השני, נורא ואיום. אז מה אתה מציע? פשוט מאוד. יבוא המשיח, יכבוש את הכל, ייקח את כל הנשק, יזרוק לים, ויש שלום. פתרון מבריק. אבל זה לא להיום. וזה חלק, בכוח. וחלק, לא, התלהבו מהמשיח. או, שכוח, תודה רבה, נפלא, או, תודה רבה. כשהכריזו על מדינה כישראל, הודיעו ברדיו, שני מלאכים קנדים שמעו את זה בחדשות, אמרו, זהו! עלו לארץ והתגיירו. טוב, זה לא הרבה שניים. גם לא צריך שכל המין האנושי יתגייר. אבל דוגמה אנחנו מוצאים לזה, התקופה הכי נשגבה שהייתה לנו אי פעם, זה מלכות שלמה. או מלכות דוד או שלמה. זה מלכות שלמה. איך כתוב בספר הזוהר, מובא פה במהלך הידיעות, בריחות, שיח הרב השלמותה, הירח בשלמותו. 15 דורות מיהושע עד שלמה, 15 דורות משלמה עד המלך האחרון צדקיהו, השיא המלך שלמה, ירח שלם. ואנחנו רואים שהמלכים היו באים. לא מדבר על חירה מלך צור, שאמר אפשר לעזור. מה אני יכול לעזור? לבנות בית המקדש, מה? אלה גם אחרים היו באים. באה מלכת שבא. ותנסהו בחידות. שאלה אותו חידות. לא חידות, כן, כבה ונחבא ודברים כאלה. אלא חידות עמוקות של היקום האנושי. בשביל מה נברא אדם?
בשביל מה נברא עולם, איך יודעים מה טוב ומה רע, חידות עמוקות. ולא היה דבר שלא ידע לענות. בסוף היא אמרה, איך האל אוהב אתכם, שנתן לכם מלך כזה וכו'. אז אנחנו רואים שבזמן המלך שלמה, הייתה השפעה עצומה. וגם בגלות, פרס ניחומים, הייתה השפעה. התנ"ך חדר בכל התרבויות. חולל שתי דתות אדירות. הנצרות והאסלאם, התפשט גם בימים רחוקים, וגם האתאיסטים בעולם, יש להם בראש דברים רבים מהתנ"ך. כגון לא תגנוב, לא תרצח, מאיפה זה בא? מהתנ"ך. זה אפילו בגלות. קל וחומר, כאשר נהיה בשיא המדרגה. אבל קודם, אנחנו עוד לא הגיע הזמן לחנך את המין האנושי. אדם צריך להיות ענב, ולפני שהוא רוצה לחנך אחרים, צריך לחנך את עצמו. אותו דבר עם. בגודלה, אינה באה מתוך דרכי חייה אל רעיוניה, דעותיה ולך נפשה, אלא להפך מלמעלה למטה, מתוך מחשבותיה והגיון לבבה, על עצמה ועל העולם, היא באה לאוצר המעשי שלה, והיא מוצאת את מנוחתה, את עוצמת כבודה וערכה, כשהיא מגשמת את רוחניותה וחייה, וחיי אישיה, הפרטים וחיי לאומיותה. עכשיו הוא מתחיל לעטות לכיוון המאמר הזה. האומה היא מן הרעיון אל החיים. ולא מן החיים אל הרעיון. דיברנו על זה הרבה כשלמדנו מהלך אידאות. מה קובע את ההיסטוריה? הרעיונות, המחשבות, האידיאלים, או העובדות בשטח? נפקא מינה, אם זה הרעיונות, צריך להגדיל את הרעיונות. אם זה עובדות בשטח, צריך לקבוע עוד, עוד, עוד עובדות בשטח. יש אומרים העובדות בשטח קובעות. הכלכלה, הממשל, הפוליטיקה, המלחמות, סדר החיים, החברתי, וזה גם קובע רעיונות. האומה מבשלת את הרעיונות שלה על פי מציאות הארצית. הרעיונות הם פרי המציאות. אם החברה היא פאודלית, יש חשיבה פאודלית, כמו ימות הביניים. אם החברה היא מלכותית, מלוכנית, יש מחשבות מלוכניות. וכן הלאה. אם החברה היא עושה מלחמות על שוויון, אז החשיבה היא סוציאליסטית. וכן הלאה. אם מציאות היא של כופרים, ככה הם אנשים כופרים, אז יש אידיאולוגיה אתאיסטית וכן הלאה. המציאות יוצרת את הרעיונות. זה נקרא מטריאליזם היסטורי. המטריה, החומריות, הגשמיות, העובדות בשטח, הם שקובעים. או אולי להפך.
יש מחשבות, רעיונות, ולאט לאט זה חודר במציאות. כמובן, שניהם צודקים. השאלה היא, מה העיקר? צריך גם להקים התנחלויות, וגם לחנך את האומה על החשיבות העצומה הלאומית של ההתנחלויות. אבל מה העיקר? האם בגלל שאנחנו מקימים התנחלויות, לאט לאט יבינו כמה זה קדוש? או אם יבינו כמה זה קדוש, אז מתוך כך נקים התנחלויות. ברור שצריך לעשות שני הדברים במקביל. אבל היסוד זה שיבינו מה זה התנחלויות. מה שנקרא תודעה. מתוך התודעה באים למעשים. אם יש מעשים בלי תודעה, המעשים האלה עלולים למחק. אפשר הלוואה להקים מעשים ולדביק תודעה, תודעה, ואז זה יציב. אפשר. אבל מעשים בלי תודעה הם על קרן עצמי. וכמובן, תודעה בלי מעשים זה סתם דיבורים. צריך שהתודעה תתגלה, תתגלה במעשים. תודעה הכוונה, מכלול האמונות, המחשבות, והידיעות, והכרות, והאידיאלים של האומה. זה התודעה. עם ישראל, התודעה ההתנחלותית, היא עדיין באמצע הדרך. היא עוד לא שלמה. אבל בי שהיא קיימת במידה רבה, הנה, יש כבר 500,000 אנשים. קרוב לחצי מיליון. זה דוגמה. עכשיו אצל העמים ייתכן מאוד שהעובדות הן יוצרות את המחשבות. מה שנקרא מטריאליזם היסטורי. אבל אצלנו יש אידיאליזם היסטורי. האידאות, המחשבות, הן מעצבות את ההיסטוריה. למה הוא מדבר על זה פה? כי זה הנושא שלנו. אתה רוצה תחיית האומה. בוודאי, כולנו רוצים. אתה רוצה בניין הארץ, שיבת ציון וכו'. בוודאי, בוודאי. אבל כל זה יונק מרעיונות וממחשבות. בין שאתה מודע לך או לא מודע לך. למה קודם לא היה בניין הארץ ושיבת ציון? כי זה לא היה בראש של האנשים. אולי בגלל שהיה בלתי אפשרי. נכון, גם בגלל שהיה בלתי אפשרי. אבל אם רוצים, גם הבלתי אפשרי נעשה אפשרי. אלא זה לא היה בראש. ודאי, האמינו כבשו בשם שיבת ציון, אבל לא. זה לא בער. שהנה, נעשה, הלכו לו, נמסור את הנפש. חוץ מבודדים, כמובן, זה עדר. 800 תלמידי הגאון מווילנה, 300 תלמידי הבעל שם טוב, אבל זה בודדים. אז אתה צריך להבין, שכדי שתחיית האומה תמשיך לצעוד את צעדיה, אתה חייב להתחבר ולהתחזק ולחזק את הרעיונות
נקרא. בגודלה, שכנסת ישראל היא גדולה, לא כשהיא קטנה. היום אתה רואה שממציאים רעיונות. אנשים אוהבים, לא יודע מה, משקף זכר, אז ממציאים רעיונות שזה בסדר. נו, באמת אתה לא רואה? עיוור? שבגלל זה ממציאים את הרעיונות? כדי לתמוך? אז ככה זה אצל מישהו שפל או אומה שפלה. עושים מה שרוצים, או עושים מה שחייבים, או עושים מה שמתגלגל, ועל פי זה קובעים רעיונות. בגודלה אינה באה מתוך דרכי חייה אל רעיוניה, דעותיה, והלך נפשה, הלך נפשה, כוונה, כיוון, שאיפה, פנימית, אלא להפך, ממעלה למטה. מהאידאל אל המציאות, מתוך מחשבותיה, הגיון לבבה, הגיון ללב, מחשבות הלב, הגיון זה לא היגיון, זה הגות, מחשבה על עצמה, בשביל מה קיים עם ישראל, ועל העולם, בשביל מה נברא העולם, היא באה לאוצר המעשי שלה. מתוך כך היא עושה דברים נפלאים, והיא מוצאת את מנוחתה, מנוחה, הצלחה וכולו, את עוצמת כבודה וערכה, מתי? כשהיא מגשמת את רוחניותה וחייה, בחיי האישה הפרטיים, ובחיי לאומיותה, חיי אומה וחיי הפרט. כלומר, אם אתה רוצה, ואתה רוצה, בניין האומה, צריך לבנות בניין הפנים של האומה. כמו שאמר רבינו הרב ציודה לראשי הצבא, מדינה צריכה נשק, מדינה צריכה אנשי נשק, אנשי משק, ולא פחות מזה מדינה צריכה אנשי רוח, היא צריכה אנשי אמונה. שכולם יהיו אנשי משק ונשק, זה לא בא בחשבון. שכולם יהיו אנשי רוח ואנשי אמונה, זה לא בא בחשבון. לעתיד לבוא, כן, אבל כרגע לא. צריך לעשות חשבונות צודקים. לכן צריך לתת לבן אדם, זה הפגישה עם ראשי הצבא לישיבות, ללמוד בישיבה. הוא לומד בישיבה, הוא בונה את האומה. גם אם הוא חרדי, הוא בונה את האומה. גם אם הוא לא מאמין במדינת ישראל, הוא בונה את מדינת ישראל. הוא בונה את הפנים, הוא בונה את הנשמה. גם אם הוא לא מעוניין בכך, לא מודע לך, אבל הוא בונה. גם כשהוא צועק, מדינת הכופרים, הוא בונה. דרך תוכחה, צעקה, הוא בונה. גם אם הוא לומד על שניים אוחזים בטלית, איך זה בונה את האומה, זה בונה את האומה. זה הבניין פנים, בניין הפנים של האומה. זה יוצר. המצוות הן מעשה יצירה. הזכרנו לימוד תורה, כן, פה מדבר על קיום תורה, הולך יחד. וזהו רז התשובה המביאה לידי גאולה. התשובה זה בניין פנים, הגאולה זה בניין חוץ. התשובה מביאה לידי גאולה. קושיה. עם ישראל עוד לא עשה תשובה, ויש גאולה.
זה לא נכון שיש גאולה שלמה, יש התחלת הגאולה. וזה לא נכון שעם ישראל לא עשה תשובה, יש התחלת לתשובה. שיבת ציון, בניין הארץ, הקמת מדינה, וצבא, זה ראשית תשובה. מבואר בספר אורות התשובה, פרק ז' פסקה ב'. יש ראשית תשובה, התחלת לתשובה, התחלת לגאולה. עוד קצת תשובה, עוד קצת גאולה, עוד. כי מבואר בספר דברים, פרשת התשובה, פרק למד, שורים שם שלבים שלבים. תשובה, גאולה, תשובה, גאולה, תשובה, גאולה. מתוך התשובה יש גאולה, מתוך הגאולה יש עוד תשובה, מתוך התשובה יש עוד גאולה וכן הלאה. ובמיוחד מבואר. בפירושו של רבי יצחק הרמה בעל עקדת יצחק, שם ניתוח השלבים. אבל הגאולה שלמה תבוא על ידי תשובה שלמה. והתחלת הגאולה, התחלת התשובה, אמצע הגאולה, אמצע התשובה. זה הרז. זהו רז התשובה מביא על ידי גאולה. זה רז, זה פנימי, כי לכאורה, כדי שתהיה גאולה, צריך לעשות פעולות, צריך לעשות מעשים. זה לא הזמן להמשיך עם הציצית והתפילין. זה הזמן יותר מתמיד. עמים אחרים, זה לא ככה. עמים אחרים, יש סתירה פנימית עצומה. וככל שהם רוחניים, יותר הם בדלנים. וככל שהם חרוצים ופועלים, פחות הם רוחניים. ולכן האנשים הרציניים אומרים לי, להפסיק, להפסיק. עם הרוחניות, עם הדת. זה הורס לנו את הכל. אנחנו מבינים אותם. מה שהם אומרים. אבל זה לא הבעיה שלנו כרגע. אצלם זה באמת סתירה. ולכן אומר הרב קוק, הם שונאים את עם ישראל בשנאה, באנטישמיות נוראה. כי אנחנו הכנסנו על פני כדור הארץ רוחניות, וזה הורס להם את הכל, את כל החיים. זה בגללכם, עם הרעיונות שלכם. המטופשים, המבולבלים, וההזדייתיים, וכן הלאה. אצל העמים זה ככה. למה? כי כרגע הרוחניות היא לא טבע שלהם כל כך. כמובן, לא תגנוב, לא תרצח, אבל הרוחניות. כמו שיש בתורה, בתנ"ך, זה עוד לא מדרגה שלהם. אז זה כזה לחץ אל עולם לא שייך. אבל זה טבע שלנו. יוצא שככל שאנחנו רוחניים, ככל שאנחנו עושים תשובה וקיימים מצוות, אנחנו יותר ויותר טבעיים. אנחנו יותר טבעיים. אנחנו מצליחים בכל, בכלכלה, בצבא, וכן הלאה. לעתיד, יוכל העניין, הבניין, מפנימיותו. כן? יש אנשים, ודאי, צודק, יש חסידי אומות העולם, צדיקי אומות העולם, שהם מאוד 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 אוהבים את עם ישראל. אבל אנחנו מדברים פה על כללות המין האנושי. תראה, גם יכול להיות חסידי אומות העולם, 7 מיליון. כי יש בעולם 7 מיליארד. אז זה 1 מ-1,000, יכול להיות.
אבל זה עדיין לא המהלך הכללי של העמים. יש אנשים חסידי אומות העולם, אבל אין אומה חסידת אומות העולם. העמים מקולקלים ומושחתים. לפעמים הם עושים דבר טוב, כמו הצהרת בלפור של הבריטים, אבל מהר מאוד חזרו בהם ועשו לנו צרות צרות. נכון? גם אדם רשע לפעמים יוצא לו דבר טוב, וגם אדם טוב יוצא לפעמים דבר מרושע. אז אין עם, אין גוי צדיק שומר אמונים. יש אנשים, ודאי. אנשים טובים, גדולים, אידיאליסטים, חסידי אומות העולם, וחז"ל אומרים, אפילו רוח הקודש יכול להיות. נבואה לא, אבל רוח הקודש כן. נכון, יש גם חסידי אומות, בלפור, חסידי אומות העולם, עזר לנו באמת, באמת. אורד וינגייט עזר להקים את צה"ל, אנגלי, גם חסידי אומות העולם. לא, לא. כן, כן ירבו. טוב, עד כאן היום, ברוך השם. תודה רבה.